ברוכים הבאים למדיטציית 7 הצ'קרות. כנסו לתנוחת השוואסנה או לכל תנוחת מדיטציה אחרת בישיבה. אפשר בישיבה מזרחית, לוטוס, ואפשר גם לשבת על הברכיים או סתם על הכיסא. העיקר שנרגיש בנוח והגב יהיה זקוף, סביבה שקטה, ונוכל לתרגל בנחת. במדיטציה הזו בעצם אנחנו נגיד מנטרה לכל צ'קרה, בשביל לאזן את המרכז האנרגטי. המנטרה הראשונה זה המנטרה בשביל הצ'קרה הראשונה, מול הדרה, צ'קרת השורש, שנמצאת 2 סנטימטר מעל הפרינאום. הפרינאום זה האזור שבין האיבר המין לבין הרקטום. ממש 2 סנטימטר מעל הפרינאום במרכז הגוף. בזמן שאנחנו אומרים את המנטרה, נדמיין כאילו האנרגיה או האוויר שיוצא באמצעות הקול משתחרר מהאזור הזה למטה. ניקח נשימה עמוקה. הצליל של המנטרה הוא ממש סמך ארוכה. נשימה עמוקה דרך האף. עוד נשימה. המנטרה הבאה בעצם מרטיטה את הצ'קרה השנייה, סווטיסטנה, צ'קרת המין, שהיא שוכנת בבסיס עמוד השדרה במרכז הגוף. כלומר, אם זה על עמוד השדרה, זה לא בחלק החיצוני של הגב, זה יותר בחלק הפנימי, שבאמצע הגוף. הצליל של המנטרה הוא מם ארוכה, זה נשמע ככה. ועכשיו, תוך כדי שנגיד את המנטרה, נדמיין את האנרגיה משתחררת גם מהחלק הקדמי של הגוף, מאותו אזור, וגם מהחלק האחורי. נשימה עמוקה דרך האף. עוד נשימה. המנטרה הבאה היא בשביל הצ'קרה השלישית, מניפורה, מקלעת השמש, שנמצאת בגובה הטבור על עמוד השדרה. גם זו וגם כל שאר הצ'קרות נמצאות במרכז הגוף, לא בחלק החיצוני האחורי ולא בחלק החיצוני הקדמי. בזמן שאנחנו אומרים את המנטרה, אנחנו מדמיינים ממש 2 מערבולות של אנרגיה שיוצאות מהגובה של המרכז האנרגטי, גם לחלק הקדמי של הגוף, גם לחלק האחורי של הגוף. הצליל של המנטרה הוא נשימה עמוקה דרך האף.
המנטרה הבאה בעצם מרטיטה צ'קרה קטנה, זו הצ'קרה שבריאות, והיא כמובן נמצאת על עמוד השדרה בגובה הריאות. הצליל שלה הוא בזמן שאנחנו אומרים את המנטרה הזאת, נדמיין התרחבות שקורית מהאזור הזה, ממש התרחבות אל מעבר לממדי הגוף, מעבר לחדר שאנחנו נמצאים, ואפשר גם להגיע אל מעבר לכדור הארץ. שוב, שזה יבוא בטבעיות ולא מאולץ, אבל כל עוד אנחנו מבטאים את הצליל הזה, אנחנו ממש מדמיינים התרחבות אנרגטית. קח נשימה עמוקה דרך האף. עוד נשימה. שימו לב כשאתם מבטאים את המנטרות בקצב שלכם. חשוב שנבטא את הצליל עד שנגמר לנו האוויר. המנטרה הבאה מרטיטה את צ'קרת הלב, אנהטה, שנמצאת על עמוד השדרה בגובה הלב, בגובה המרכז בית החזה. הצליל של המנטרה הוא וגם פה בזמן שאנחנו מבטאים את המנטרה, אנחנו מדמיינים התרחבות דרך המרכז הזה, דרך הלב שלנו, הלב האנרגטי שמתרחב אל מעבר לגבולות הגוף, אל מעבר לגבולות החדר, אל מעבר גבולות כל דבר שאנחנו מגיעים אליו. ויכולים לתפוס בשכל. נשימה עמוקה דרך האף. עוד נשימה. המנטרה הבאה מרטיטה את צ'קרת הגרון, וישוטי, שממוקמת בבסיס הגרון, בבסיס הצוואר, במרכז הגוף. הצליל של המנטרה הוא ובזמן שאנחנו מבטאים את המנטרה אנחנו מדמיינים שיש מערבולת מהצד הקדמי ומהצד האחורי של הגוף, שמהמרכז הזה, מהמרכז של הגרון, משתחררת האנרגיה דרך שתי המערבולות. נשימה עמוקה דרך האף. עוד נשימה. המנטרה הבאה בעצם מרטיטה שתי צ'קרות. העין השלישית, אגיה, וצ'קרת הכתר, סהסררה. את הרטט אנחנו יכולים להרגיש במרכז הגולגולת, בבלוטת האצטרובל, ובזמן הגיעת המנטרה אנחנו יכולים לדמיין
את המערבולת יוצאת מהקודקוד העליון של הראש, ממש ממרכז הראש יוצאת כלפי מעלה אל השמיים. הצליל של המנטרה הוא נשימה עמוקה דרך האף. נשימה. עכשיו אנחנו נרד מלמעלה למטה. צ'קרת הכתר בעין השלישית. צ'קרת הגרון, להרגיש את הרטט. צ'קרת הריאות. מקלעת השמש נמצאת בגובה הטבור על עמוד השדרה בחלק האמצעי. נשימה עמוקה. צ'קרת המין מוקמת במרכז הגוף בגובה בסיס עמוד השדרה. להרגיש את הרטט. צ'קרת השורש 2 סנטימטר מעל הפרינאום. נשימה עמוקה. נשימה עמוקה. נשימה עמוקה. להרגיש את הרטט, נשימה עמוקה. נשימה עמוקה. נשימה עמוקה. שימו לב לנשימה, לגוף. אולי יש איזה שהן תחושות, רטטים.
תרגישו את כל הגוף. נתחילו להזיז קצת את הידיים. ופיתחו עיניים.